שלום לכולם, אני יעקב עיני, מנכ"ל מדרשת שדה בוקר. אני מרגיש זכות גדולה לפתוח את הערב הזה. כבוד נשיא מדינת ישראל מר שמעון פרס, כבוד הנשיא החמישי ונשיא יד בן גוריון מר יצחק נבון, מר משה שליט ובני משפחתו, מנכ"לית בית הנשיא אפרת דובדבני וצוות בית הנשיא, נציגי משרד החינוך, נציגי רשות החברות הממשלתיות, חברי הנהלת יד דוד בן גוריון, חברי מועצת המנהלים של מדרשת שדה בוקר, מר גבי דנה, מנכ"ל מדרשת שדה בוקר, קהל נכבד. ברשותכם כמה מילים למשה שליט. עבדנו יחד הרבה מאוד שנים. היית ממייסדי המדרשה וממובילי דרכה. השקעת עשרות שנים מחייך הבוגרים בפיתוחה ובשגשוגה. המדרשה הפכה להיות חלק משמעותי מחייך, מהווייתך האישית והמשפחתית. אכן, יש משהו עצוב בתהליך הפרידה. לא קל לו לאדם להיפרד ממפעל חייו. אולם בתהליך הפרידה יש גם תחושה אדירה של סיפוק. מה שעשית, בשלמות עשית. בדרכך המיוחדת, הקנית לנו, אנשי שדה בוקר, את שיקול הדעת ואת חוכמת המעשה. בזכותך ובזכות חבריך, החזון הגדול של יישוב הנגב קרם עור וגידים. יצרתם חיים במדבר, חיים מלאי משמעות. מדרשת שדה בוקר מוקירה בערב הזה את אחד מטובי בניה, ואומרת תודה ענקית למשה שליט, ממייסדי המדרשה וממובילי דרכה. בן גוריון ראה את המדרשה כמרכז חינוכי, כקריית חינוך עצומה. הוא תיאר אותה כאוקספורד ויבנה, למדעים ולמחקר, החל מגן הילדים ועד האקדמיה. היא הייתה אבן פינה ומצפן להקמת יישובים בנגב. משה שליט אמון על צוואתו של בן גוריון. הוא ממנסחיה, ממנסחי חוק בן גוריון. מחויב מאוד למורשתו. דוד בן גוריון מינה את משה שליט בצוואתו כחבר המועצה לכל החיים. זה מינוי של בן גוריון, והוא משמש עד היום כחבר המועצה וכיועץ המשפטי של הבית. הדאגה של משה ליד דוד בן גוריון ולמדרשת שדה בוקר היא דאגה שראויה לכל ציון ולכל שבח. אני לא חושב שהיו הרבה אנשים אי פעם באיזשהו ארגון, אני לפחות לא מכיר, שהדאגה שלהם הייתה כל כך בסיסית, כל כך יסודית וכל כך עמוקה, כפי שמשה דאג לארגונים האלה. זה ממש מפעל חייו, ועל כך מגיע לו כל הכבוד. אנחנו נמצאים פה בבית בן גוריון, אז לאורך כל השנים
כל אהבתו ותשומת ליבו הייתה מסביב, והערכה והערצה לבן גוריון, וזה השפיע והקרין בסביבתו, כמובן גם עליי. מאז שהוקמה המדרשה, אז כמובן קיבלה תשומת לב מיוחד, וכל דבר נעשה באהבה ואישי מאוד מצידו. ואנחנו כמובן עזרנו לו כמה שיכולנו. משה שליט היה ממייסדיה של מדרשת שדה בוקר, ויושב ראש הדירקטוריון שלה במשך עשרות שנים. הוביל את המדרשה בסערות הימים ובמשברי השלטון, התקציב והחברה להישגים של חינוך למצוינות, של פיתוח מנהיגות באחת הפינות המרשימות בנגב. בכל אורך השנים ומיום היווסדה הקדשת את כל כולך ואת מירב זמנך ומרצך בעבור המדרשה, ותמיד מתוך מחויבות גדולה, אחריות עצומה ותחושת שליחות עמוקה. בשל כך אנו חבים לך חוב גדול. אנו נעשה הכל כדי להמשיך לפתח ולהצמיח את המדרשה גם בעתיד. אני מאחל לך עוד שנים רבות וטובות של בריאות, עושר ורוב נחת. אין לי ספק שהחיבור העמוק למדרשה יימשך גם לאחר תום כהונתך הרשמית, ואנו נמשיך לשמור על קשר, להיוועץ ולקבל תמיכה ויד מכוונת ואוהבת. משה שליט ושמעון פרס הם בעצם זוג שבלך ביחד. הם הולכים ביחד מספסל הלימודים עד עצם היום הזה. הם כמו חוק כלים השלובים בעצם עובד על שניהם. האחד צנוע, עובד בשקט, תמיד מאחורי הקלעים, והשני, שמעון פרס, תמיד עושה את העבודה באמת בקדמת הבמה, במנהיגות, כשקהל רב מאחוריו. מה שמשותף ביניהם זה הצניעות, זה החזון, זה העשייה. משה שליט עצמו הוא איש של חזון, איש של עשייה, איש שכשהוא אומר משהו גם הדברים קורים. טובת העניין תמיד עומדת למול עיניו, ובטח טובתה של מדינת ישראל. עליו אמר שמעון פרס שאין דבר שהוא קטן ממנו ואין דבר שהוא גדול ממנו. משה יקירי בשם יד בן גוריון וכל חבריה, ואני מרשה לעצמי לברך אותך בצאתך אכן משומש במצב טוב על כל מה שאתה אומר וכל מה שעשית, כל מה שפעלת עד היום הזה, ותמשיך לפעול גם עם פרישתך זו לעתיד ובהצלחה. אין לי אלא לאחל לו רק טוב ונחת מכל הפעולות שהוא עשה, נחת רב מהמדרשה עצמה, נחת ממשפחתו ואריכות ימים. הרבה מאוד שנים של עשייה טובה, עשייה ברוכה ופעולה למען מדינת ישראל, ולנו אני מאחלת שמשה שליט ימשיך להיות חבר, אח, אב ומישהו שהוא מנהיג שלנו בשקט ובצנעה ובאהבה גדולה. יד דוד בן גוריון אמונה על מימוש חזונו של דוד בן גוריון ומנהלת יחד עם מדינת ישראל את מדרשת שדה בוקר. מוסדות רבים במדרשה ובהם בית המבורג, פנימיות בית הספר התיכון ומבנים נוספים הוקמו תודות לתרומות שגייסה יד דוד בן גוריון לשם כך. אני מזמין את מר עוזי נתנאל, חבר הנהלת יד דוד בן גוריון, לשאת דברים. הנשיא החמישי יצחק נבון, משה שליט ומשפחתו, מכובדיי, לעמוד קרוב.
פגישתי הראשונה עם משה שליט הייתה בסוף שנות ה-50, לפני יותר מ-50 שנה, ודרך דווקא אשתי אונגי, שהייתה עוזרת של רות דיין במסכית. וזה עשה, משה כמובן היה היועץ המשפטי שלה. וזה היה אחרי עזיבתנו את שדה בוקר, שהגענו אליה כגרעין נחל בשנת 54. על ראש הממשלה הראשון דוד בן גוריון. זאת הייתה פגישה הראשונה, אך לא האחרונה. ולמדתי עד מהרה שמשה שליט הוא דוגמה מצוינת על שם שהפך למושג. והייתה לי כאמור הזכות הגדולה להימנות בין רבים שידעו, הכירו והרגישו את פעולתו הנרחבת של משה ומעורבותו כעורך דין במגזר העסקי, שהייתי אפילו קליינט שלו. אין עוררין בחשיבות העובדה שמי שעמד עד עתה בראש המדרשה הוא אדם שהיה חלק בלתי נפרד מההיסטוריה של פיתוח מוסדות בן גוריון, מכיר אישית את המורשת האמיתית לעומקה ולפרטיה. אני יכול להעיד ביחד עם רבים שלשאת בעול של הבטחת קיומה של המדרשה ופעולתה הברוכה והמיוחדת במשך שנים רבות זו משימה כמעט בלתי אפשרית. היכרותו האישית הקרובה של משה לכבוד נשיא המדינה מר שמעון פרס ולכבוד הנשיא החמישי יצחק נבון, כמו היכרותו הטובה עם שרים, ח"כים, מנכ"לים ומי לא, אפשרו לו לבצע את המשימה המאוד קשה, לקיים את המדרשה במתכונתה הייחודית שהוצבה לפני שנים רבות בחזונם של מנהיגי הדור שלצערנו הולכים ומתמעטים עם השנים. משה ראה בתפקידו זה שליחות עליונה, וחריצותו, נחישותו ועקשנותו תרמו לכך שלמרות כל המכשולים והמכשילים, המדרשה חיה וקיימת בראש מורם. אנו מבטיחים למשה שנעשה הכל בכדי להמשיך במסורת המפוארת שהוא משאיר, ומאחלים לצעיר הנצחי עוד הרבה שנות פעילות פוריות, בבריאות טובה ובסיפוק עמוק. תודה לעוזי. פעילותה החינוכית של המדרשה נתמכה כל השנים על ידי משרד החינוך. תמיכת המשרד נבעה מההכרה עמוקה לגבי האופי המיוחד של המדרשה והייתה פורצת דרך בתחום החינוך לסביבה ובתחום החינוך לאהבת הארץ. אני מזמין אדם יקר, את דוקטור משה דקלו, שליווה אותנו הרבה מאוד שנים ועבד גם עם משה וגם איתי, לומר כמה דברים. תודה. שלום. אדוני נשיא המדינה מר שמעון פרס, יושב ראש הדירקטוריון מר משה שליט, מוריי השרים אהרון ידלין ויצחק נבון, חברי הדירקטוריון, מנהיגים חינוכיים, מגשימי החזון, בני המשפחה ואורחים יקרים. נתכנסנו לברך את עורך הדין משה שליט על פועלו הרב למען מדרשת שדה בוקר, עיצוב אופייה, הכוונתה, ההתפתחות שלה והגשמת החלום. מר שליט היקר, הצטרפתי אליך לצוות ההנהלה במשך 10 השנים האחרונות כדי לעשות עוד כברת דרך בהגשמת החזון של דוד בן גוריון. המדרשה מוסדותיה אשר רכשה שם של מוסד חינוכי, אקדמי ואיכותי, ודנו תמיד שתפקידנו לשמור על הדרך החינוכית אנחנו במשרד החינוך. למדתי להכירך ולהכיר את הצוות הניהולי במדרשה, בבתי הספר, באקדמיה של המדרשה, שתפקדה במונחי חזון, כיבנה וכאוקספורד. הדירקטוריון בראשותך נתן לי את הרוח הגבית, לדאוג לאיכות ולדאוג לתקציב, לצערי. במאות שעות עבודה של מיפוי וניתוח פרטני של כל הפעילויות במדרשה, תרגמנו את הפעילויות החינוכיות והמנהיגותיות למונחים כאלה שאנשי הכספים יוכלו להבין שלהגשים חלומות זה עניין של אמונה ועניין של הבנה
ובעיקר שעל חלומות שאנחנו מגשימים צריך גם לשלם. יצרנו ביחד איתך ועם יעקב ועם גבי וחברים טובים ואחרים ברית של חזון בן גוריון. תודות למנהיגותך, בכל פעם שנפגשנו לענייני המדרשה הלכנו אליו, לחלקת הקבר, בנוף המדברי הקסום שבחר ראש הממשלה הראשון שלנו. כאילו לומר לו, אנחנו מיישמי החלום. גם אנחנו מאמינים שנכבוש את הנגב. המדרשה שלך, שלנו לעולם. אני מבקש לברך אותך על רוח המנהיגות, החוכמה והערכים שהקנתם, ולהודות לך על שהבאת בספרך נתיבי חיי את שכתבתי באחד מדוחותיי למשרד האוצר, ואצטט. מבחינה מקצועית נעשית במדרשה עבודה מקצועית ברמה גבוהה ביותר ובסטנדרטים בינלאומיים לכבודה של המדינה, וכל זאת תוך ניהול תקין של הספרים ושל החשבונות כפי שמעידים רואי החשבון. אתה עבורנו מורה נפלא, ואני מאחל לך בריאות טובה ואריכות שנים. תודה רבה. ואולי לא היו הדברים מעולם, ואולי מעולם לא השכמתי עם שחר לגן, לעובדו בזיעת אפיים. מעולם בימים ארוכים ויוקדים של קציר, ממרומי עגלה עמוסת אלומות, לא נתתי קולי בשיר. מעולם לא טוהרתי בתכלת שוקתה ובתום של כנרת שלי, או כנרת שלי, היית או חלמתי חלום של כנרת שלי, או כנרת שלי, היית או חלמתי חלום. ואולי לא היו הדברים מעולם, ואולי מעולם לא השכמתי עם שחר לגן, לעובדו בזיעת אפיי. מעולם בימים ארוכים ויוקדים של קציר, ממרומי עגלה עמוסת אלומות, לא נתתי קולי בשיר. מעולם לא טוהרתי בתכלת שוקתה ובתום של כנרת שלי, או כנרת שלי, היית או חלמתי חלום של כנרת שלי, או כנרת שלי, היית או חלמתי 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 חלום.
תודה. זאת אומנם הכנרת שנמצאת בצד השני, אבל בכל זאת, על חלום, ואני מבינה שהמדרשה הזאת הייתה חלום שהתגשם, ואנחנו מקווים שעוד תחנך הרבה דורות טובים של אנשים. יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי. נושאי בשורה רעה, מכות עוד גזרה, לא ישנו את מהותי. אני את והאל שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי. רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי. רק בגלל הרוח בתוכי, בדמי, בנשמתי. את שיש לי להגיד אני עוד אצרח, אפילו בירח ישמעו. מי שיגיד לו כך, אותו לא אשכח. יבוא היום אוכיח צדקתי. אני את והאל שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי. בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי. רק בגלל הרוח בתוכי, בדמי, בנשמתי. רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי. רק בגלל הרוח בתוכי, בדמי, בנשמתי. תודה. אשתו תחיה, בנותיו מיכל ונילי, חתניו, נכדיו וגם ניניו. אני מזמין את נילי לומר דברים בשם המשפחה. עומרי, הנכד הבכור של משה, שחי ביוסטון, ביקש שנקריא מספר מילים שמתארות אירוע שהוא חווה מהעבר, שכמובן קשור לשדה בוקר, ואיך בעצם אותו אירוע ליווה ומלווה אותו עד היום. צועד בצעדים מהירים המקרינים ביטחון לכל הסובבים, הולך על שבילי הבטון, חוצה את המדשאות, את הביתנים הישנים, הישר אל היד, כיתה ג' 3 בבית הספר בן צבי בהרצליה. הילדים יושבים על כיסאות עץ קטנים בימים שעוד לא היה מזגן בכיתה. ואני יושב בשורה הראשונה, נפוח כטווס ומלא גאווה. אמנם עברו כמעט 30 שנה מאותו אביב של 1984, אבל פניה הנדהמות של המחנכת לילי נצר של כיתה ג' 3 זכורות לי כאילו ראיתן אתמול. המורה, אני מעוניין להביא לשיעור הבא של ארץ מולדת אדם מעניין ביותר שהיה חניכו של דוד בן גוריון. כמדומני שהמורה לא ידעה אם הילד בן 8 מותח אותה או לא. אך כאשר רק פתחת את פיך וסיפרת לנו על הפגישות המרתקות שלך עם בן גוריון, שכנעת את לילי נצר, המחנכת של ג' 3. כל הילדים נפעמו, העיניים שלך זרחו,
בכישרונך ובכריזמה יוצא דופן, באופן תיאטרלי מושלם, סיפרת לנו על ארוחות הבוקר, על סיפורים שסיפר לך, על ההחלטות הגורליות שלקח, ואיך ניהל מדינה שלמה בלי לדעת להפעיל טלפון. כמובן שכינחת בסיפור על המדרשה של שדה בוקר, שהייתה מיום שזכור לשמי אהבתך הגדולה. אינני בטוח אם כל הילדים של ג' 3 זכרו את הסיפור על ארוחות הבוקר ואת סיפוריו של דוד בן גוריון, אבל בדבר אחד אני משוכנע, שהצלחת לגרום ל38 משפחות להגיע לשדה בוקר ולבקר את המדרשה. צועד בצעדים מהירים המקרינים ביטחון לכל הסובבים, הולך על שבילי הבטון, חוצה תמיד שעות את הבניינים החדשים והבוהקים, הישר אל היד משרדי ההנהלה של מדרשת שדה בוקר. זכורות לי השבתות הקרירות בבית ספר שדה, צבעיו הכתומים והצהבבים של המדבר, מוזיאון הנחשים, ולראות כל שנה עוד מבנה חדש שצץ. פשוט לא נתפס איך קבוצת חלוצים נדירה שאתה מהווה חלק נכבד מהם, הקמתם משום מקום באמצע סוף העולם, מקום פורח המייצר ומניב את מיטב המוחות, הקדמה והיצירה. לימודי המדבר, החקלאות, אנרגיה סולרית, לימודי מנהיגות, מתוך אותו אזור קטמטם צהבהב. מתוך רוחות הקדים יצרתם הכל מכלום. למבקר מהצד, לראות את בתי הספר, בית ספר שדה, המרכז הבינתחומי, בית ספר צין, המרכז למנהיגות והשכונות החדשות הנראות כעיירות נחמדות ונינוחות, נראה כמובן מאליו. אך בתור אלו שליוו אותך עשרות רבות של שנים וראו מהצד את ההתמדה, הקשיים, גיוס הכספים, הניהול, המאבקים ובעיקר הגשמת החזון האדיר הזה של בן גוריון להקים אוקספורד במדבר, זהו דבר שקשה לתפוס. גם היום, אחרי 50 שנה של המדרשה, רבים עדיין לא מבינים את גודל העשייה ואת חשיבותה. החזון המדהים של ליישב אזור המהווה 2/3 מהמדינה יובן במהלך העשורים הקרובים. החזון שאתם החלוצים סללתם ימשיך להיבנות על ידינו הדור הצעיר. אנחנו קדים לכם קידה ענקית על שעשיתם את הלא יאומן. אוהבים ומודים. החברות בין משה שליט לכבוד נשיא המדינה ידועה ברבים, פשוט יוצאת דופן. אז אני מתכבד להזמין את כבוד נשיא מדינת ישראל, מר שמעון פרס. יצחק הנביא, הנשיא החמישי, משה ותחיה ובני המשפחה, חברות וחברים, כשעליתי עכשיו במעלית בציוני אמריקה, הזכרתי בסיפור מוזר שקרה לי במעלית הזו לפני בערך 30 שנה. אני עולה במעלית, ועמדה שם איזה גברת, די נחמדה, אני מוכרח להגיד. ושנינו התחלנו לנסוע, ואומרת לי, תגיד לי, אתה מר פרס? אני אומר לה, כן. אז היא אומרת לי, אוי, חבל שאין לי מה לבקש ממך. אבל תזכור, אם יהיה לי מה לבקש ממך, נסענו יחד במעלית. נזכרתי, מפני שאני נוסע במעלית הזו עם משה, 75 שנים. כמה משה? כמה? 77 שנים. לא רע. התחלנו יחד בבית ספר. בין שנינו הוא היה תלמיד הטוב. עד היום הזה אני לא יודע אם כדאי להיות תלמיד טוב, אתה יודע? אבל טוב שיש אחד שהוא טוב. ובעצם 77 שנים אנחנו באותה מעלית. בית הספר שלמדנו בו היה ימני ביסודו של דבר. אני חושב שאנחנו שני הבן-גוריוניסטים היחידים שיצאו מבית הספר הזה. אני טועה, משה? כל היתר הלכו למקומות אחרים, שהיות ואני נשיא, אסור לדבר פוליטיקה, לא אגיד לאיזה כיוונים. ומשה היה תלמיד טוב,
כשהוא הכין את השיעורים, הוא ידע דברים, היה חרוץ, נבון מאוד, תופס מהר, ראיתי שאין מה לעשות, צריך לתת לו את הבכורה. בימים הוא נהיה בעל מקצוע, הוא היה עורך דין, למנהל חשבונות מעולה, אבל כמו שהיה מנהל חשבונות מעולה, בדבר אחד הוא לא עשה חשבון, בשדה בוקר. שם לא היה לו שום חשבון. להוכיח לך שגם מנהל חשבון, יש לו גם חשבון אחר, חשבון נפש. אני חושב שאת זה הוא למד מבן גוריון עצמו, כמו שאני למדתי. אני למדתי כלכלה מבן גוריון, שהכלכלן מזהיר אף על פי שלא ידע שום דבר על כלכלה. מה היה הכלכלה של בן גוריון? אני הייתי אז מנהל משרד הביטחון, הייתי בא לבן גוריון, הוא אומר, בוא נעשה את זה ואת זה. הוא אומר, כמה זה יעלה? אני אומר לו, $1,000,000. $1,000,000? איפה ניקח את הכסף? בסדר. עבור מספר שבועות הייתי בא אליו ואומר לו, בן גוריון, בוא נעשה את זה ואת זה. הוא אומר, כמה זה יעלה? אני אומר לו, $50,000,000. הוא אומר, זה כלום. אם הוא היה בעד משהו, זה זול. אם הוא היה נגד משהו, זה יקר. כלומר, החשבון הוא לפי ערכו של דבר, ולא לפי מחירו של דבר. ומשה, כשמנהל חשבונות, הבחין בין המחיר לבין הערך. במקצוע הוא התקיים ממחירים, בנפשו הוא התקיים מערכים. וזה באמת גדולתו של בן גוריון. כשאני חושב על בן גוריון ולוי, אני נזכר, כשנוסדה רפי, היה אדם אחד שכמעט לא דיבר בפומבי בחייו, לא נשא נאומים, היה נתן אלתרמן המשורר. אז הוא פעם ראשונה הופיע פומבית, והסביר מדוע הוא תומך ברפי. הוא אמר על בן גוריון את הדבר הבא. בן גוריון חיפש מקום שכף המבשלים של הפוליטיקה לא נגע בו. ואז הוא מצא את המדבר. במדבר לא היו פוליטיקאים, לא הייתה פוליטיקה, לא היה שום דבר. המדבר, אמר אלתרמן, הוא בראשית. הוא בעצם, אני חושב על בן גוריון, כאדם שכל חייו היה בראשית. אין אחרית לבן גוריון. בעצם, כל העם היהודי, אני חושב, יש בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אין אחרית. באמצע הוא התחרט, הוא עשה מבול פעם, פעמיים, לתקן פה ושם, אבל ישראל היא ארץ שלא סיימה את תפקידה, את חזונה, את ערכיה. ומשה ואני כשני תלמידים, כיוון שצריך להכניס כאן את יצחק, שהוא עוד קדם לנו, יצחק נבון, אנחנו הלכנו בעקבותיו, באמת בנפש חפיצה, ובתחושה שכל יום של עבודה איתו זה כמו דף בהיסטוריה. לא היו ימי שווא. ובן גוריון עצמו, בשביל להיות בטוח שהיה בראשיתו, לא היה אף פעם שבע רצון. יום אחד ליוויתי אותו בביקורו בבית ספר בדימונה, כיתה חמישית או משהו כזה. הוא אמר לילדים, אם יש שאלות הוא יענה. קמה ילדה מקסימה, עם עיניים זוהרות ולוהטות, אומרת, אדון בן גוריון, מה היום שבו היית הכי מבסוט בחיים? הוא מסתכל עליי, הוא לא היה בטוח מה היא מתכוונת. אמרתי לו, שבע רצון. הוא אומר, שבע רצון? לא היה לי יום כזה. אף יום לא הייתי שבע רצון. אני גם חושב שזה גדולתו של העם היהודי.
כששואלים אותי, הגויים, מה תרומתו של העם היהודי לעולם, אני אומר לו, אי שביעות רצון. יהודי אמיתי לא יכול להיות שבע רצון. אין ממה להיות שבע רצון. אסור להיות שבע רצון. כשיהודי מתחיל להיות שבע רצון, אני מפחד שהוא מתחיל להתבולל. מפני שאינך שבע רצון, אתה כל הזמן נאבק, יוצר, ממציא, לוחם. מחפש קץ, מחפש המשך, ואף פעם לא מוצא אותו. וכל חייו של בן גוריון זה בראשית אחרי בראשית אחרי בראשית אחרי בראשית. אחרי הבראשית הראשונה באה שורה של בראשיות נוספות. אחת רודפת את השנייה, אחת שונה מהשנייה. לא היה אדם שעשה מה שהוא עשה. אף מנהיג מאיתנו לא היה הולך לשדה בוקר למשל לחיות. אף אחד לא היה מקים צבא שהוא הקים. אף אחד לא היה שם את הנגב כמרכז. יש כמה דברים יוצאי דופן שמדהימים אותי. ברל כצנלסון, היה דן פינס, היה עורר דבר, הוא היה גם עורך מקביט של מפאי שנקרא קפאי, קופת פועלי ארץ ישראל. וברל ודן פינס היו בלונדון לאסוף כסף למען קפאי, ואספו כ-60,000 לירות סטרלינג. בן גוריון הגיע ללונדון, נפגש עם פנחס רוטנברג, ופנחס רוטנברג סיפר לו על התוכנית שלו להקים תחנת כוח בנהריים. בן גוריון קרא לברל וקרא לפינס ואמר, מה, אספתם 60,000 שקל? לירות סטרלינג? הם אומרים כן. אני מבקשת, תנו את זה לפנחס רוטנברג. אני לא מעלה על דעתי מנהיג פוליטי שיקח 60,000 לירות סטרלינג, ייתן את זה לבורגנים, מפני שרוטנברג היה אדם פרטי. להקים דבר שבעיני בן גוריון היה חזוני. וככה לאורך כל הדרך, החזון קדם לחשבון. הבראשית אף פעם לא התיישנה. תמיד חדשנית, טריה, מאתגרת. ומשה נכנס שם לנהל חשבונות. גם הוא נכנע לחשבון הגדול ההיסטורי, שזה חזונו של בן גוריון. זה לא פשוט, לא קל, לפני שהיום הרבה מעריצים לבן גוריון, יצחק וגם אני זוכרים את כמה הוא היה בודד ברוב ימיו, וכמה התייצבו נגדו. אני חושב שלא היה מנהיג שהתפטר כל כך הרבה פעמים כמו בן גוריון. כשהוא איבד רוב, הוא התפטר. הוא התפטר, כולם נבהלו, חזרו אליו. ואז הוא שוב פעם יצר איזשהו רוב זמני. וגם החלום הזה של אוקספורד ויבנה, אני חושב שהיה לו גם ספק האם יבנה תמשוך יותר מאוקספורד או חס ושלום אוקספורד תמשוך את תלמידי יבנה. אגב, בעיה שעד היום הזה מעייפת, מדאיגה את כולנו. שהגדולה היהודית, ואין ספק שהיהודים זה עם ברוכי כישרון. אין עם שיש לו כל כך הרבה אנשים ברוכי כישרון כמו העם היהודי. לעם היהודי היה חסר רק כישרון אחד. להיות עם, להיות מדינה. הכישרון הזה לא קיים, או קיים במיעוטו. ההיסטוריה שלנו עשירה בנביאים, בשופטים, בכהנים, אבל מדינאים, אני מנסה לחשוב ולחשוב ולחשוב. בעצם בן גוריון היה גדול המדינאים שהיו לנו. לבנות כוח, להשתמש בכוח,
להבין את מגבלות הכוח, להבין שמטרת הכוח זה להשתחרר מתלות בכוח. ואחרת לא הייתה קמה המדינה. זה שלא היו לנו מדינאים, יש שתי הוכחות, חורבן בית ראשון וחורבן בית שני. זה היעדר המדיניות. משה ידידי, 77 שנים אנחנו הולכים עם האיש הזה, גם כשאיננו. אני יכול להגיד גם ליצחק אותו דבר, הלכנו יחד. מעולם לא השתחררנו מקסמיו, מעומקו, מיושרו, מהעזה שלו, מהיעדר הפחד, אם כי כשצריך הוא גם פחד. כשהם עלו לבן גוריון 80 נדמה לי, ניסיתי להשפיע על הסופר ש"י עגנון שיבוא ליום ההולדת. עגנון אמר, זה לא בשבילי, אני אף פעם לא נסעתי דרומית לבאר שבע. אבל בנו של ש"י עגנון עבד בכור הגרעיני בדימונה, הוא היה מהנדס, חמדת עגנון. ואמרתי לש"י עגנון, אתה יודע מה, אני אעביר אותך לכור, תראה את הבן שלך בעבודה. התפתה ובא. עגנון דיבר תמיד בגוף שלישי, בדרך הוא אומר לי, כבודו יודע, כנראה הוא אומר שהאדון בן גוריון לא מפחד מהגויים. לא כל כך התרגשתי מזה. אנחנו עושים עוד קצת, הוא אומר, כבודו יודע, האדון בן גוריון גם לא מפחד מהיהודים. זה כבר היה סנסציה בשביל ש"י עגנון, גם בשבילי. אדם שהיה מנהיג יהודים, מפני שהוא לא פחד, לא מהיהודים ולא מהגויים. הוא פחד שמא לא נהיה יהודים. לא נהיה יהודים בחזון, או במה שהוא כל הזמן קרא הצדק ההיסטורי של העם היהודי. כלומר, שהשיקול העליון של העם היהודי, ולפעמים הבלבדי, זה השיקול המוסרי. מה שהוא לימד אותנו, לא שכדאי להיות מוסרי, אלא שאין דבר יותר חכם מאשר להיות מוסרי. ועל כן הוא כל הזמן דאג לישראל, שמא היא סוטה מדרכה, שמא פינוקים או נוחיות או עצלנות מושכים אותנו לכיוונים אחרים. על כן הוא באמת מת שבע ימים, אבל לא שבע רצון. הוא תובע מאיתנו להמשיך באי שביעות הרצון הזו. שדה בוקר זה ביטוי לאי שביעות הרצון הזאת. מספיק עם הצפון, או כפי שהוא קרא לתל אביב ויפו, נינווי. הוא רוצה את המדבר, ליד מדבר צין, שלא קולקל, כפי שאלתרמן אמר, על ידי כף המבשלים. וגם שדה בוקר זה ביטוי לאי שביעות רצון יצירתית. בלעדיו גם שדה בוקר לא הייתה קמה. וגם איתו זה לא כל כך פשוט היה לקיים אותה, משה עד לכך. ההבטחות תמיד היו גדולות, הביצועים על פי רוב צולים, ואני זוכר יותר את הגירעונות שליוו את שדה בוקר מאשר את הנדבנות שהציעו לה. משה, אני רוצה להגיד לך ולך ולכל בני המשפחה, כל משפחת שליט, זו זכות שאין דוגמתה. לא מגיע לו שום תודה, מגיע למשה תודה שהוא זכה כמוני וכמו יצחק לשרת את גדול היהודים. זו זכות שאיננה נקנית, זו זכות שאינה נשכחת, זו זכות שאינה נגמרת. אתה יודע, פעם אדנור אמר לי שהבעיה היחידה בחיים זה 90 השנים הראשונות. יצחק, אתה ואני עברנו את זה. ועכשיו אנחנו חופשיים.
להמשיך ולעוף עם חזונו של האיש הגדול הזה, למלא את צוותו, ללכת בדרכו, לספר לילדים שלנו מה הוא היה, מה הוא ציפה, מה הוא מקווה, וללכת גם כשאיננו, חזונו חי, קורא ומאתגר. תודה מקרב לב. הנשיא פרס, הלוואי על כולנו לשאת כזה נאום ללא דף מול העיניים, בכזו רהיטות ובכזה הומור. ואני רוצה, אגב הגיל, השיר הבא שאני אשיר, כתבתי והלחנתי ואני מבצעת אותו בדואט עם זמרת מדהימה שקוראים לה עדנה גורן, שבדיוק היום חוגגת יום הולדת 70. השיר הזה בעצם מדבר על זה שאחרי 30 זה יופי, עדנה שרה אחרי 60 זה יופי, והפעם אני אקדיש את זה לבני ה-90 ומעלה, את הבית השני, כי כמו שאנחנו רואים, זה אחרי 90 זה לא סתם יופי, זה יופי יופי. אחרי 30 זה יופי, זה בשלח לא יותר מדי, זה בוטח אבל גם מוכן לשאול, זה בוטח אבל גם מוכן לשאול, והספקות שהם כמו גומות של חן, והקמטים שמתחילים להסתמן, והקמטים שמתחילים להסתמן רק מוסיפים, והספקות שהם כמו גומות של חן, והקמטים שמתחילים להסתמן, והקמטים שמתחילים להסתמן רק מוסיפים, ונדמה שכבר ראינו הכל, ונדמה שכבר ראינו הכל, ונדמה שכבר ראינו הכל, ועוד לא ראינו כלום. אחרי 90 זה יופי, קצת עורמה וקצת תמימות, ואיפוק מהול בחוסר סבלנות, ואיפוק מהול בחוסר סבלנות, והדמעות על השגיאות שנעשו, ועל פשעים קטנים שלא נוסו, והדמעות על השגיאות שנעשו מנצנצות, והדמעות על השגיאות שנעשו, ועל פשעים קטנים שלא נוסו, והדמעות על השגיאות שנעשו מנצנצות, ונדמה שכבר ראינו הכל, ונדמה שכבר ראינו הכל, ונדמה שכבר ראינו הכל, ועוד לא ראינו כלום. אחרי 90 בכל זאת משהו, גם אם זה דורש קצת תשומת לב, גם אם יש יפים מכם, יש בכל זאת יופי, ונדמה שכבר ראינו הכל, ונדמה שכבר ראינו הכל, ועוד לא ראינו כלום. בואו תעזרו לי, תשירו איתי. ונדמה שכבר ראינו הכל, ונדמה שכבר ראינו הכל, ונדמה שכבר ראינו הכל. אבל חברים, אתם עוד לא ראיתם כלום. תודה רבה. וברשותכם, שיר פרידה. בשבילך, משה שליט היקר. אני אשתגע
כשתאמר שלום. אני לא מבינה איך הגעתי עד הלום, כי אם תרצה ללכת זה יהיה גיהנום מושלם, קשה יותר ממוות זה יהיה סוף העולם. אני אשתגע כשתאמר שלום, אני לא מבינה איך הגעתי עד הלום, אם תרצה ללכת זה יהיה גיהנום מושלם, קשה יותר ממוות זה יהיה סוף העולם. ציוד כזה עולה כל דמיון, בוא ביחד נעצור את השעון, זוהי אהבה שאין בה היגיון, זוהי אהבה שתיגמר בביזיון, אני לא יכולה לנשום, הרי זה שיגעון מחזיק לי בגרון, אתה ראשון היית ותהיה האחרון. ציוד כזה עולה כל דמיון, בוא ביחד נעצור את השעון, זוהי אהבה שאין בה היגיון, זוהי אהבה שתיגמר בביזיון, אני לא יכולה לנשום, הרי זה שיגעון מחזיק לי בגרון, אתה ראשון היית ותהיה האחרון. אני אשתגע כשתאמר שלום, אני לא מבינה איך הגעתי עד הלום, אם תרצה ללכת זה יהיה גיהנום מושלם, קשה יותר ממוות זה יהיה סוף העולם. כן, אני אשתגע כשתאמר שלום, אני לא מבינה איך הגעתי עד הלום, אם תרצה ללכת זה יהיה גיהנום מושלם, קשה יותר ממוות זה יהיה סוף העולם. ציוד כזה עולה כל דמיון, בוא ביחד נעצור את השעון, זוהי אהבה שאין בה היגיון, זוהי אהבה שתיגמר בביזיון, אני לא יכולה לנשום, הרי זה שיגעון מחזיק לי בגרון, אתה ראשון היית ותהיה האחרון. ציוד כזה עולה כל דמיון, בוא ביחד נעצור את השעון, זוהי אהבה שאין בה היגיון, זוהי אהבה שתיגמר בביזיון, אני לא יכולה לנשום, הרי זה שיגעון מחזיק לי בגרון, אתה ראשון היית ותהיה האחרון. עולה. תודה רבה, תודה. ועוד הרבה אריכות ימים. אנחנו אחת לעשור שנים מעניקים את אות יקיר מדרשת שדה בוקר, והפעם כמובן למשה שליט. אני מזמין את גבי דנה, מנכ"ל המדרשה, ואת סיגל, מנהלת לשכת מנכ"ל, להעניק למשה את האות. כמובן מדרשת שדה בוקר, הנהלת המדרשה, מנהליה ועובדיה מעניקים למשה שליט את אות מדרשת שדה בוקר על תרומתו רבת השנים לפיתוחה ולשגשוגה של המדרשה. חברי הנשיא שמעון פרס, הנשיא החמישי יצחק נבון, מהם למדתי רבות. בני משפחתי היקרים, אורחים נכבדים. שמעתי הרבה שבחים במקורות שלנו, נאמר, אין אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל יש יותר. מקצת שבחו מותר. אם הדברים שנאמרו זה מקצת שבחיי, אני מסתפק בזה. האמת היא שאין לי מה להוסיף. רק אני נזכר בסיפור מהמקצוע שלי, השני, עורך דין, שפעם באולם בית המשפט הופיעו סניגורים וטענו בזכאותו של הנאשם. ואז השופט שאל, בתום הנאום היפה, שאל השופט את הנאשם, יש לך מה להוסיף? הוא אמר לא. מדוע? עורך דין לקח את הכל. אז אין לי מה להוסיף על השפחים שנאמרו לי. עשיתי כמיטב יכולתי במשך 50 שנה, לא 40, 50. ב6 לאוקטובר 63 הונחה אבן הפינה במדרשה. היה שם בן גוריון, שמעון פרס היה שם, אלחנן ישי זכרו לברכה, נדמה לי גם טוביהו, יוסף יעקובסון, עבדכם הנאמן, ושם נאמרה האמרה הנצחית, כאן תקום אוקספורד ויבנה. באמת קמה קריית חינוך נהדרת, קריית חינוך עצומה, שהייתה רק השראה ליחידות אקדמיות אחרות. אוניברסיטת בן גוריון שלחה שלוחה עד אילת, לובה אליאב בניצנה. בשדרות הוקם מנהלה, מכללה על שם
ספיר. כל המקומות האלה צחו בזכות בן גוריון שקבע שאם אנחנו לא ננצח את הנגב, הנגב ינצח אותנו. אני בצפון וליבי בדרום. עשיתי כמיטב יכולתי להגשים את חזונו של בן גוריון, שהייתי צמוד אליו, מושפע ממנו, מובל על ידו, מונחה על ידו, בעזרת שמעון פרס, שתמיד עמד לצידי. ואחרי 50 שנה, אני חושב שהגיע לי הזמן לנוח. נכון, אני עדיין לא בן 90, זה לא ייקח הרבה זמן, רק 3 חודשים, ואני אצטרף לקבוצה המכובדת של שמעון פרס ויצחק נבון. אני מודה לכם שבאתם, ואני מודה לכם, ואני מודה למשפחתי. תודה רבה.